זה איזי. הוא הגיע לאסותא ב-2001, התחיל כרנטגנאי באשדוד, במכון ה-CT. עשה עבודה, לא משהו, וחבר יקר. אז זה איזי, שהוא הבן אדם הכי קרוב אליי. הוא דמות לחיקוי לכולנו באסותא ולכל העובדים. טעויות זה איזי, מתייחי. אני כאילו אלוף הטעויות. אין שום ספק במערכות כאלה גדולות, כמו בית חולים, שרואה עשרות אלפי אנשים לפעמים בחודש, שעושה 1,200 ניתוחים ו-12,000 איש עוברים במערך האמבולטורי שלו, חייבים לקחת בחשבון שטעויות יכולות לקרות. כי אני חושב שהדבר הכי חשוב כשאנחנו עושים טעות, זה פשוט חינוך של אסותא, זה להיות שקוף. להגיד טעינו, עשינו כאן איזושהי טעות, ואנחנו עכשיו הולכים לתקן אותה. הנושא של ערכים באסותא הוא חלק מהאסטרטגיה הארגונית. אז ערכים באסותא זה הגינות, זה שקיפות, זה שיתוף. אם זה הבסיס, משם אפשר לתקן, משם אפשר לשפר. אני חושב שאסותא בחמש שנים האחרונות עשתה מהפך, עשתה שינוי בנושא הזה של טיפול בטעויות. אני חושב שאחד מהדברים שמאפיינים את אסותא, אני יודע שזה גם אצל אמיל וגם אצלי, זה שהדלת שלנו פתוחה. אם קרה משהו, תדווחו. אם משהו לא בסדר, תגידו. אנחנו לא מאנישים, אנחנו לומדים מזה. אם נחפש את החוסר סובלנות שלנו, זה כאשר נעשתה טעות ומישהו מנסה להסתיר. אנחנו מאמינים שמטעויות אפשר ללמוד. זו הסיסמה שלנו, באמצע אנחנו חיים.